טוב, אז ערב טוב לכולנו, וברוכים הבאים למפגש המרכבות שלנו. מתחילים לחזור לשגרה, זה מרגש פתאום, כל מיני... כאילו תחושה, כאילו משהו משתנה. מקווה רק שנחזור לא לגמרי עד הסוף, שלמדנו משהו מהקורונה, שלא נחזור למה שהיה קודם, ושבאמת ניקח את השיעורים שלנו ונבין אותם. אנחנו נתגבר על הכל, זה לא... להיות אופטימיים, וזה תהליך חיובי. צריך להבין שתהליך חיובי. אני כאילו מסתכלת ואני אומרת, אחרי כל מה שאנחנו לומדים ועוברים ועושים, פתאום אתה רואה שהעולם הופך להיות יותר ימני, יותר קיצוני, כאילו אתה אומר משהו פה לא. אבל אז נזכרתי, כאילו בסמל של האין והיאנג, כשמשהו הוא מגיע לשיא שלו, אז כבר מתחיל הגרעין של הנגטיביות. אז כנראה שאנחנו... בתהליך שדווקא של השיא, כדי שבאמת נעשה שינוי. אולי, לא יודע. אבל זה, כאילו אתה אומר, הסיפור הזה צריך ללמד אותנו משהו. על אחדות, על שוויון בין האנשים, להביא אותנו למקום יותר טוב. וזה לא בדיוק נתפס ברמה הקולקטיבית. לא יודעת, זה כאילו... השאלה אם אנחנו לא מסתכלים רק את יודעת, האם זה... אנחנו פה בארץ, זה כזה די, כאילו אנחנו נמצאים באיזשהו מקום לא טוב, את יודעת. כל ה... הכל, הכל זה ציניות מטורפת של, של כל הדברים. השאלה היא, האם זה במיקרו שלנו ובמיקרו לא, כאילו כאן אני ואת ואיזה... המיקרו של מדינת ישראל, וביתר העולם כן איזשהו שינוי, כי פה זה, הציניות הזאת היא, היא מטורפת. כאילו... אומרים שגם ביתר העולם הולכים להיות יותר, יותר הופכים להיות יותר ימניים בכלל, כאילו יש משהו בתפיסה. תשמעי, בארצות הברית יש שינוי, סוף סוף התהפך שם, עם טראמפ שהלך לטירוף ולזה, בא משהו יותר שפוי כרגע. ופה אנחנו עדיין עם הטראמפ שלנו. תראי. בארץ ישראל, זה לא רק בארץ ישראל, בארץ ישראל יש צ'קרה. אחת הצ'קרות של כדור הארץ זה נמצאת בירושלים. וכשיש חוסר איזון, אז זה מאוד מאוד חזק ומוקצן. כי זה מרכז אנרגטי, לטוב ולרע. כשיש לנו מרכז אנרגטי, וכשאתה... הזרימה של האנרגיה במרכז הזה, מאוד מאוד תלויה במה שקורה מסביב. זה לא התחיל אצלנו וזה לא נגמר, נראה תמיד בהיסטוריה, בישראל תמיד זה היה כאן תהפוכות מאוד גדולות, זאת אומרת, זה מדינה עם אנרגיה מאוד חזקה, לטוב ולרע, זאת אומרת, אם אנחנו עושים תהליכים מאוד גבוהים, אז האנרגיה פה תעבוד בצורה מאוד מאוד גדולה חוצה, אבל אם אנחנו פה נמצאים באיזשהו, בקושי עם עצמנו, אז זה מקרין מאוד חזק החוצה. לא סתם תמיד אנחנו אומרים שזה מאוד מתחיל מהיחסים שלנו, מאדם לחברו, באחדות שלנו. יש לזה משמעות מאוד מאוד גדולה בכלל על כל מה שקורה כאן. כמו שאומרים, נגיד, חורבן הבית היה בגלל שנאת חינם. זאת אומרת, מה הקשר? כאילו, באו, את יכולה להגיד, באו יוונים, באו רומאים, הם לא יודעת, הם דבוכנצר, כאילו היו כאן, כאילו... את יכולה לשפוט את זה כאילו ברמה היסטורית, אבל אנחנו מבינים שזה לא קשור לרמה היסטורית, הדברים החיצוניים מופעלים ובאים מאיתנו, ממה שקורה בתוכנו. ובואי נגיד, גם עכשיו אנחנו לא באהבה כל כך גדולה. רחוק באהבה, יש פה שנאה מטורפת, נכון? שנאה מטורפת ונפרדות, וכאילו אנחנו חוזרים על אותה, לא למדנו הרבה. כנראה. אני אומרת שפה בישראל, אני לא רואה איזשהו לימוד מהקורונה. חבל. נכון. זו הייתה הזדמנות. אתה רואה אולי אצל אנשים, אצל האינדיבידואל, אולי חלק מהאינדיבידואל כן, אבל כמדינה, כניישן, כחברה, מקווה שבאמת משהו יזוז, משהו ישתנה. לא יודעת. איך, כאילו,
איך, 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 איך אפשר, צריך לשאול אותם, איך אפשר אנחנו לעשות שזה איזשהו שינוי? כאילו לא יופי, אנחנו מדברים על זה שאנחנו עושים את הצמיחה ושאנחנו משפיעים וזה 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 יופי. אבל כמו שאתה אומר, אני לא, כאילו לא, לא להתייעל, אין ייאוש, אני לא אומרת את זה מתוך ייאוש, אבל כאילו אתה לא רואה כלום כרגע. תקופה די ארוכה, ואתה רואה שזה, כמו שאתה אומרת, זה אומר באמת רק מדרדר בעיניי. אתה רואה חדשות, אני לא רואה חדשות, כי זה רק פשוט מתסכל. אני אומרת, זה כמו האין והיאנג, נגיד, כשאת מסתכלת על הסמל הזה, את רואה נגיד השחור, עולה, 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 כן. עולה, ורק שהוא כאילו בשיא שלו, רק אז יש את המהפך. כנראה אתה צריך להגיע, כנראה אנחנו בתהליך... להגיע לבור תחתיות, אנחנו אף תמיד אנחנו, אתה יכול לרדת עוד יותר ועוד יותר, ועוד, אין לזה סוף, זה נדמה שכאילו יש סוף לתחתיות, אבל אפשר להגיע עוד, אז השאלה לאן אנחנו צריכים להגיע בשביל שסוף זה יתחיל הלבן הזה לצאת. אני לא יודעת, אבל נראה לי שגם הטקסט הזה כרגע של שבוע שעבר די מדבר על הדברים האלה, על מה שאנחנו עכשיו הולכים ללמוד. אוקיי, בואו נראה. אז בואו נתחיל. אנחנו לומדים עכשיו את התקשור מהשלישי לשלישי 2021, מערב המרכבות של שבוע שעבר. שלום לכם אהוביי, היו ברוכים. כוח האחד מברך אתכם, כוח האלוקים. היו אחד, היו בטוב, ברוכים אתם. אני פעם אומר שנהיה אחד. זמן רב שאתם חווים את ההפוכות האנושות אשר יוצרת בתוכה בריאה מחודשת לקולקטיב האנושי. לברוא עולם נאור, פתוח ומאחד. המושתת על אהבה, על עושר, על קבלה, על אחדות ומחויבות למין האנושי באשר הוא ולא עולמכם כולו. זה הטופיה שלנו, זה מה שאנחנו רוצים, כן? ימים יפים יבואו על עולמכם, לברום מציאות של קבלה ואושר, הוויה של אחדות ושלמות פנימית. אין זה רחוק מכם. תהליך זה קורה וקרה ויקרה. אך כמות האנשים שהשתמשו בתפיסה הזו הלכה וקטנה, עם הזמן, עד שהפכה להיות מועטת במיוחד. זאת אומרת, התהליך הזה, של חוויית האחדות והאוטופיה הזאת, זה היה. ואומרים, זה גם יהיה. אבל בעבר, כשזה היה, לאט לאט פחות ופחות אנשים התחברו לזה, אוקיי? והתפיסה הזו של אחדות ושלום ואהבה ולקבל כל אדם, לאט לאט זה התמעט בתוך התפיסה האנושית. עם הזמן עד שהפכה להיות מועטת במיוחד. אנרגיות של פחד ושליטה, אנרגיות של הפרדה וכוחניות, החלו לנהל את עולמכם וליצור בכם פיצול. קושי וגדילה של הרוע בעולמכם. עד כי ישנה סכנה לעולם הארצי בהתממשות ובקיום שלו. זאת אומרת, אנחנו מביאים את עצמנו למקום שבעצם האנרגיה שמובילה כאן את העולם שלנו, את התפיסה האנושית ברובה, כן? מבוססת על פחד, מבוססת על נפרדות, על קושי, ולכן זה מביא סכנה מאוד גדולה בכלל על החברה האנושית. הסכנה העיקרית בעולמכם היא אתם. הרוע הגדול בעולמכם הוא שלכם. אנרגיות של פחד ושליטה, אנרגיות של הפרדה וכוחניות, החלו לנהל את עולמכם וליצור בכם פיצול. קושי וגדילה של הרוע בעולמכם, עד כי ישנה סכנה לעולם הארצי בהתממשות ובקיום שלו. אבל הסכנה העיקרית בעולמכם היא אתם, הרוע הגדול בעולמכם הוא שלכם. הנפרדות נוצרת מתוך התפיסה שלכם. זאת הרבה פעמים יש תחושה, כל מיני קונספירציות שמדברים על תרבויות אחרות שמנהלות אותנו ויוצרות בנו את כל הנפרדות ואת הבלגנים שיש בעולם, כאילו שאנחנו כאן במין ניסוי כזה, ומשהו מבחוץ הוא הופך את כל הקושי בעולם הזה. ויש כל מיני תיאוריות בסיפור הזה, כן? מה שהם אומרים פה בפירוש שהכל מונע מאיתנו, מבני האדם, מהתפיסה שלנו. כמו התחושה הזאת שאנחנו מאוד אוהבים להאשים, באישי. אני כזה, כי ככה היה לי בילדות ובגלל זה ובגלל, כאילו נוח לנו לחפש
סיפורים חיצוניים כדי להצדיק את המצב שלנו. וכאן אומרים בפירוש, זה לא שהם דברים חיצוניים, אבל הכל מונע מתוך עצמנו. כמו שאמרנו מקודם, כאילו, קודם כל עם ישראל היה בנפרדות, ואז הגיעו, לא יודעת מה, עמים, ונגיד עשו כאן הרס גדול. זה לא שהיה הרס גדול וזה גרם לנו לנפרדות, זה מתחיל תמיד מאיתנו. גם ברמה שלנו, אבל גם ברמה הקולקטיבית של האנושות כולה. אז הסכנה העיקרית בעולמכם היא אתם, הרוע הגדול בעולמכם הוא שלכם. הנפרדות נוצרת מתוך התפיסה שלכם. מתוך ההוויה הפנימית אתם חווים את האחדות. כל אחד במקור שלו מחובר לתודעה שלו, אנחנו במקור שלנו נוצרנו מתוך חוויית האחדות, מתוך חוויה הרוחנית שלנו. האישות שלנו היא מוארת כל הזמן, כן? כיוון שאתם מחפשים אותה בתוך המציאות, אתם משייכים את עצמכם לקבוצות שונות. אבל כיוון שאנחנו מנסים להגדיר את ההוויה שלנו, לא מתוך התפיסה הרוחנית, אלא מתוך המציאות הפיזית, אתה מנסה להגדיר את עצמך לא כאישות רוחנית, אלא מחפש את עצמך בעולם, ואז אתה מתחיל לשייך את עצמך לכל מיני קבוצות, כאישה, כיהודיה, כישראלית, כל אחד לפי ההגדרות שהוא נותן לעצמו בחיים שלו, אבל בעצם מעצם ההגדרות האלה אנחנו יוצרים את הנפרדות, את הפיצול. אנחנו יוצרים כאן עמים ויוצרים כאן לפי שטח מחיה, אז יצרנו כל מיני מדינות ויצרנו אמונות ודתות ובנינו כל כך הרבה השתייכויות לכל מיני מקטעים מהמקרו למיקרו, עד שאנחנו בעצם לאט לאט כל הזמן יוצרים נפרדות בתוך העולם במקום האחדות. אנחנו לא רואים בני אדם. מי אתה? אני ישראלי, אני אמריקאי, אני יהודי, אני נוצרי, אתה כל הזמן מגדיר את עצמך מתוך תפיסה פיזית, ולא מתוך התפיסה הרוחנית. וכיוון שאתם מחפשים אותה בתוך המציאות, אתם משייכים את עצמכם לקבוצות שונות. אך אין זה מונע את התפיסת הנפרדות, אלא מעצים אותה. ובכך יצרתם קבוצות. זאת אומרת, מתוך זה שאנחנו מחפשים את ההשתייכות שלי לאיזשהו גוף מסוים, כדי לחוות אחדות, בעצם יצרתי את הפיצול. זאת אומרת, מתוך החיפוש של האחדות, אני לא רוצה להרגיש לבד, אני רוצה להיות שייך לכל מיני הקשרים, יצרנו נפרדות, זה מה שיצרת בעצם את הנפרדות הזאת. קבוצות השתייכות הנלחמות בינן ויוצרות פיצול בתפיסה האנושית, שהיה לרועץ עבורכם. עליכם להאמין כי האחדות, הנצח והאנושיות, אכן תיצור את השינוי הנעלה עבורכם. אנחנו צריכים עדיין להאמין. לא לוותר על האמונה, אלא להאמין שאיכשהו נצליח למצוא את האחדות הזאת. אתם בוחרים את הקודים של בריאת המציאות. מרגע שהחלתם את המסע הארצי שלכם בהיווצרות שלכם, בחרתם את הכלים ואת המאפיינים. את התפיסה הבסיסית שתלווה אתכם במחזורי החיים. תהליך זה יתעצם ויתגלה כמזיק וכפוגע. מקור של הפחד יצר את הפיצול, את הכאב ואת הסבל שנוצר בעולמכם. זאת אומרת, כשאנחנו בחרנו להיוולד לתוך העולם הזה, אתם זוכרים, נכנסנו לסופרמרקט של האופציות, של הפוטנציאלים, בחרנו לעצמנו פוטנציאלים, אוקיי? ואז בעצם הקודים האלה שיצרנו, איתם באנו לתוך העולם הזה, עם הבחירות שלנו, אוקיי? איפה הייתי? וזו בעצם גם יוצר תפיסה בסיסית שמלווה אותנו במחזורי החיים שלנו. עד כדי כך שזה מלווה אותנו שלפעמים, אני אגדיר את זה בצורה שאני אצא מזה בסדר. אני אעבור ליהדות כי זה יותר נגיש לנו, אוקיי? אז ביהדות אנחנו, יש תפיסה שכאילו היהדות נשמות אחרות, ואנחנו כאילו באים מתרבות אחרת, ואם נולדת יהודי תמיד תיוולד יהודי, כי אתה שייך לאיזה תדר מסוים, שקיימת התפיסה הזו. האם היא נכונה?
כן ולא, אוקיי? אנחנו מכירים כבר את התשובות של הכן והלא. לעומת זה, נגיד, יש תפיסה, נגיד, של הבודיזם, שהם מסתכלים על אחדות אפילו לא ברמה של אנושות, אלא ברמה של כל יצורי החיים. זאת אומרת, אתה היום נולד את האדם, לא מדברים על, על נגיד יהודי, אלא אדם, אתה מחר יכול גם להיות חרק, כאילו בגלגול הבא, זאת אומרת, הם רואים אחדות מלאה בכל הוויות החיים. ושוב, בקודים האלה שאנחנו יוצרים את התפיסה, אנחנו בעצם בונים את ההשלכה שלה. זאת אומרת, אם אנחנו בנינו לנו קודים של הפרדה, אז היא תוביל אותנו כל הזמן. מתוך החוויה של שחזורי גלגולים, שאלו אותי משהו כזה באמת בשבוע, בקורס של פרח החיים, לגבי שחזור גלגולים. האם בשחזורי גלגולים שעשינו, האם באמת תמיד ראינו את עצמנו תמיד כאדם, או יכולת פתאום לראות את עצמך כבעל חיים בגלגול מסוים, או כחוצן? זאת אומרת, עד כמה אנחנו כל הזמן מונעים להיות בתוך אותה חוויה, או האם באמת כל האופציות פתוחות לנו מגלגול לגלגול? אז אני חושבת, מניסיון של שחזורי גלגולים שעשו כאן, לא רק שלי, של תלמידים שעשו, הרבה ראו את עצמם כבני אדם באמת בצורה ההיסטורית, אבל גם כן ראו את עצמם בחוויות חיים אחרות. זאת אומרת, היו כאן שחזורי גלגולים של חוצנים, היו כמה פעמים גם שחזורי גלגולים של חיות, זה גם היה מעניין, לא הרבה. הרוב ראו את עצמם כאדם. עכשיו, זה יכול להיות בגלל שיש לנו קארמות. זאת אומרת, אם הייתי כאדם ויש דברים שלא סגרת, אני צריכה להיוולד שוב לאותה חוויית מציאות כדי לעשות את התיקון, אוקיי? אז אם אני, לא יודעת, אם לא למדתי פה משהו בחיים האלה כאן, אז אם אני אבלט כחיה בגלגול הבנות, אם אני אפתור את הבעיה, לפעמים כן, אבל, אז אחרי אני אומרת, זה כן ולא, אוקיי? למה אני מדברת על כל הדברים האלה? כי פה בטקסט הם אומרים שכאילו בחרנו קודים של, כאילו, כמו שתמיד אני אומרת לכם, זה, אין מקריות. אלה ההורים שלי, נולדתי במדינה מסוימת, בתרבות מסוימת, להורים מסוימים, לחוויה, זה הכל בחרנו עוד לפני שנולדנו כאן. ופתאום אנחנו לא בחרנו את ההורים, אני אומרת הפוך, אנחנו כן בחרנו את ההורים. אנחנו בחרנו את כל השיעורים שלנו. זה לא איזה מישהו מלמעלה שנחית את זה עלינו. זה איזשהו מסע של האישות שלי וזה בחירות שלי. לשיעורים ולהתמודד כאן עם הדברים. אז אלה קודים שבחרנו מלפני שנולדנו, כדי לברוא לעצמנו את המציאות, את ההתמודדות בחיים האלה כאן. ראינו? אז בחרנו את התפיסה הבסיסית שתלווה אתכם במחזורי החיים. תהליך זה יתעצם ויתגלה כמזיק וכפוגע. מקור של פחד יצר את הפיצול, את הכאב ואת הסבל שנוצר בעולמכם. זאת אומרת, אנחנו הרבה פעמים, מתוך הבחירה הזו לפעמים, אנחנו סנדלנו את עצמנו, כאילו, יצרנו לנו בעצם יותר תפיסה של פחד ושל פיצול, במקום הלמידה והאחדות, כאילו ההתעלות מעל זה. זאת אומרת, הרבה אנשים, במקום ללמוד את השיעור, התעצמו עם השיעור, כאילו, העצימו את השיעור. אז אם בגלגול הזה היה לי ככה, בחרתי להיוולד לגלגול אחר כדי לפתור את הבעיה, לא רק שלא פתרתי, לפעמים העצמתי אותה עוד יותר ועוד יותר. זאת אומרת, אנחנו הרבה פעמים כאילו הכנסנו את עצמנו ללופ במקום לשחרר אותו. שזה בחירה שלנו. זה לא משהו חיצוני. זאת אומרת, שלא נאשים אף אחד. זה אנחנו, כאילו הבחירות הן שלנו. עכשיו זה הזמן לשינוי. זאת אומרת, יש משהו עכשיו בתהליך שקורה, שכאילו קורה לכל הישויות, מאפשר היום לכל הישויות, באמת לסגור מעגלים, לשחרר דברים, לצאת מהלופים האלה של עצמנו בצורה הרבה יותר קלה.
זאת אומרת, אתה פתאום יכול לשחרר קרמות, לא לעבור דרכם וללמוד דרך הקרמה, כי כנראה אנחנו לא לומדים את זה, אלא אפילו לשחרר את זה, לא לתת לה אפילו להתממש כאן. אנחנו יכולים לעשות למידה רוחנית מראש, אז אני לא צריכה לעבור דרך הקרמות האלה. אוקיי? שפעם היינו אומרים שאין אפשר, שכאילו אתה חייב לעבור את הקרמה ולהתמודד איתה, לשחרר את הקרמות כדי להגיע לייעוד. עכשיו אני אומרת, אתה יכול להגיע לייעוד ואז אתה משחרר את הקרמות שלך. אתה לא חייב לעבור דרך הדברים. גם אם נולדת עם הפוטנציאל שבחרת, הוא לא חייב להתממש. איזה כיף לנו. אה? כן. נפעים? עכשיו זה הזמן לשינוי, עכשיו זה הזמן לבחירה מחודשת, שערים ייפתחו לפניכם, עבורכם. זה בדיוק המקום של המרכבה. הנה, קיבלנו עכשיו כלי, שנאמרת, אחד העוצמות שלו זה פתיחת שערים. דרך הצ'קרות, זה לא רק לנו. זה כאילו מאפשר היום לעשות איזשהו תהליך רוחני בצורה מאוד מועצת, שהיא אנרגטית. למה זה המודעות שלנו? כאילו, זה כמו שאני אומרת שלפעמים תהליכים פסיכולוגיים, או תהליכים נגיד של מודעות עצמית, יכולים להיות לך לרועץ. למה אני אומרת את זה? כי אתה בא עם איזושהי בעיה, ואז אתה מתחיל לבחוש בה ולהתעסק בה, ולפתח אותה, נותן לה הרבה צ'י, ואז אם הבעיה שלך הייתה כזו שבאת לפתור אותה, לפעמים אתה מתקבע בה יותר. כמו הרבה פעמים אנשים שלפעמים בתהליכים פסיכולוגיים, במקום לשחרר, מעצמים את הבעיה שיש להם, מרוב ההתעסקות בה. שהרבה בעיות יכולות להיפטר גם ככה, אם לא תתעסק, אם אתה תוותר על הבעיות האלה. אז גם אולי גם בשחזורי גלגולים זה היה, הבאנו גלגול, והבאנו עוד פעם, והתעסקנו ביותר מדי, והוא גדל וגדל וגדל, והיום יש לנו אפשרות בצורה אנרגטית. לא להתכנס כאילו לזה, אלא בצורה כמו הילינג, כמו האנרגיות שאנחנו מקבלים, שזה משהו מטורף, אנחנו סוחבים את האנרגיות האלה ודברים קורים בלי להתמודד איתם. זה עוזר לנו לנקות דברים בלי להתעסק בהם יותר מדי, שזה מדהים. זה עושה לנו את העבודה בצורה הרבה יותר קלה. זה כמו שפעם הייתי אומרת, לימדתי פרח החיים, אז היה 24 שיעורים פרח החיים א', מי שזוכר. והתקשור א', 24 שיעורים, אחר כך היה פרח החיים ב', 24 שיעורים, אחר כך תקשור ב', שחזור גלגולים. כאילו זה היה מסע. עברנו מסע, והיום אנחנו מרגישים שמי שרוצה, הכל יהיה הרבה יותר מהיר, הרבה יותר קל. העוצמות, האנרגיות, הן אחרות לגמרי ממה שהיה פעם. אל תמהרו לשפוט את עולמכם. אל תמהרו לכעוס, לפחד. תנו לדברים להתממש כהוויה אחת. כאשר האנושות תמצא את קוד האחדות של עצמה, תוכל להצטרף לתרבויות העל הקיימות ביקום שלכם. תרבויות אלה מזינות אתכם, שומרות עליכם, אך אינן יכולות לעשות את השינוי, את תפיסת התודעה שלכם. רק אתם אחראים לחשיבה האנושית. באמת, אם האנושות תעשה את השינוי שלה, אנחנו פתאום נפתח לתרבויות מאוד מפותחות שקיימות ביקום. לא רק אנחנו כאן, חבר'ה, יש עוד. אבל אנחנו פתאום נוכל להיפתח אליהם, להבין אותם, לתקשר איתם, הם יהיו בגובה העיניים, הם יהיו בתדר שלנו. אבל הם נמצאים סביבנו, הם שומרים עלינו, אבל הם לא יכולים לעשות לנו את העבודה. לא לטוב ולא לרע. כמו שאמרתי שלא באמת מאנישים אותנו, אנחנו מספיק מאנישים את עצמנו, עושים את זה יפה מאוד, אז הם גם לא יכולים לעשות לנו את התיקונים אם אנחנו לא נעשה את זה לעצמנו. אנחנו מאוד רוצים. אנחנו רגילים לרצות שמשהו מבחוץ יפתור לנו את הבעיה. צריכים להבין, אנחנו יוצרים את הבעיה, והמפתח לשינוי הוא בתוכנו. הם מדברים ברמה הקולקטיבית, אבל זה גם ברמה האישית. זה עובד במעגלים. זאת אומרת, מה שקורה לי ברמה האישית, גם אני אוכל להשליך את זה לרמה הקולקטיבית.
המשיכו המשיכו להיפתח אולי, המשיכו לאפשר. תנו לשינוי הפנימי שבכם לזרוע בריאה מחודשת. לאפשר לקוד האנושי להיפתח, להשתכלל, ולהיות אהוב היקום בכל העולמות, בכל היקומים. זאת אומרת, משהו בנו, קודם כל, כמו שאמרנו קודם, אנחנו פשוט צריכים לעשות את מה שאנחנו עושים. בלי אכזבה ובלי כעס, וגם לא לקחת את האחריות על הכתפיים שלנו, כאילו שאנחנו צריכים לשנות את העולם. אלא עצם השינוי שלך מתחיל להשפיע במעגלים על מי שזה צריך להשפיע. כמו בזוגיות, או כמו עם קשר עם ילדים נגיד. פתאום אני אומרת לכם, אנחנו רוצים שבן הזוג ישתנה, או בת הזוג שתשתנה, אז יהיה טוב. אנחנו רוצים שהילדים שלנו ישתנו, אז נהיה מאושרים. ומה אני כל הזמן אומרת? תרפו, לא תשנו אף אחד. אז גם כאן בקולקטיב, אנחנו צריכים להרפות, אבל תהיו אחראים על עצמכם. כי ברגע שאנחנו עושים את השינוי בתוכנו, זה מתחיל להשפיע על הסביבה. זה לא על תנאי. זה לא שנגיד, אני מוכנה אז לעבוד על עצמי כדי להשפיע על הילדים שלי. לא, זה לא יעבוד ככה. צריך לעבוד בצורה נקייה. לעבוד בצורה של אמונה בעצמך, וזה יתחיל ליצור מעגלים החוצה. זה יעבוד ככה, לא בצורה של להילחם ולתקוף, או להתאכזב, או לכעוס, או להגיד, וואי, איזה אנשים, והנה איך זה ככה נהיה העולם, ואיך כולם עכשיו נהיים ככה וככה, והם לא רואים. לא, הם לא רואים כנראה. אנחנו צריכים לראות, וברגע שאנחנו נראה, אולי נוכל לפתוח את הראייה של הסביבה. ידע ייפתח ויגלה לכם את סוד ההוויה האנושית והתודעתית, את סוד היקום הנגלה והנסתר, את סוד האלוקות הקיימת בכם. אל תפחדו להעז, אל תפחדו לשאול, אל תפחדו להתנסות, אך עשו טוב. היו נאמנים עם הידע הנשלח אליכם. עליכם להאמין כי אתם חלק מהשליחות, אתם חלק מהעשייה, אתם בחרתם להיות כאן. אתם בחרתם לעבוד את הדרך. כל אחד, כל שלמות, כל היש והאין, הנגלה והנסתר, כל הדרך שלכם היא אמת אחת צרופה ומבורכת של הקוד האלוקי. איזה משפט יפה. ממש כאילו מרגש לשמוע את הדברים האלה, זה עושה לי צמרמורת. להבין שאנחנו כאן בעצם חלק ממשהו הרבה יותר, אנחנו כל הזמן אומרים את זה, שאנחנו חלק ממשהו הרבה יותר גדול, ולא לפחד ממה שאנחנו עושים, ולהיפתח ולעשות את הדברים, ולהיות נאמנים למה שאנחנו עושים. צריכים להאמין בזה. גם אם אני כרגע עוד לא רואה את התוצאות, אני צריכה להבין שהם עושים משהו. גם אם אני לא רואה את זה. משהו נזרע, משהו מתחיל לנבוט ולצמוח ולגדול. אולי יום אחד נראה את הפירות שלנו, אולי לא. אולי נראה את זה מלמעלה, אני לא יודעת. אולי נראה את זה, נמשיך, אולי נקבל את הפירות האלה בגלגול הבא שלנו כאן. אני לא יודעת. אבל אנחנו צריכים להמשיך לעשות את זה. זה לפעמים נשמע לנו כאילו טקסטים כאלה, וואו. אז אתה יוצא מהחדר, קם בבוקר, פותח את החדשות, ואומר, מה קורה כאן? כאילו, אין הלימה, זה לא הלים, זה לא מתאים בין מה שאנחנו שומעים ומקבלים ומה שקורה. וזה קצת יכול לגרום לנו לאכזבה. לפעמים זה גורם לנו לאכזבה. אז אנחנו צריכים את העידוד הזה, להבין שזה בכל זאת, זה בסדר, הכל בסדר. אנחנו צריכים לעשות את שלנו. ואתה צריך לעשות את התהליך שלך בצורה נאמנה. אז אולי בגלגול הבא נחווה גם את עצמנו כחוצנים בעולמות אחרים יותר נאורים, לא יודעת. עליכם להתחייב לעשייה, עליכם להתחייב לדרך. כל דבר שאתם בוחרים ועושים, עשו זאת מתוך השליחות שבכם. היו אתם ישויות האור. היו אתם הניצוץ האלוקי על פני האדמה. היו אתם מתווה הדרך. הכוח בידיים שלכם להאיץ את התהליכים. לאפשר לאנושות לברום מחדש את עולמכם הארצי מתוך מציאות משתנה ומתוך הטוב הזורם אליכם. אוקיי. נשמע קצת גדול עלינו.
נראה לי, טוב, מהם? היינו צריכים לבחור עוד כמה כלים, להיות יותר, לא יודע, קריזמטי, להיות יותר עם יכולות אינטרנטי, ולא יודעת, כאילו, להפיץ את זה יותר בקלות. כן. זה כאילו לפעמים נשמע ששומעים וואו, אבל זה פה בארבע הקירות. זאת אומרת, זה כבר צריך לצאת מארבע הקירות החוצה. צריך לפרוץ החוצה. היו ברוכים, היו אתם, עשו טוב. זכרו כי תמיד אתם מוגנים ומודרכים. ההדרכות מלוות אתכם, ההדרכות שלכם מתרחבות ומתעצמות מיום, ליום המיועד שבו תאפשרו את המסע ואת הדרך. אתם זוכרים שדיברתי על הרחבת הדרכות? כאילו כשאתה נולד יש לך הדרכה שמלווה אותך. היא תמיד איתך, כי זה חלק מהמסע שלה גם. אבל בחיים ההדרכות שלנו יכולות להתרחב, כאילו נוספות עוד הדרכות למטרות שלנו. אז אם אנחנו עובדים בתהליכים הרוחניים, אז העוצמה של ההדרכות שלנו, זה הופך להיות יותר ויותר עוצמתי. ואז הערוצים שלנו מתרחבים, כדי שנוכל לתעל דרכנו אנרגיות ויכולות יותר גדולות. זה בדיוק המקום, שבוע, לימדתי את השיעור על האגו בפרח החיים. ואז אמרתי, העבודה על האגו, אני כל פעם חוזרת לזה, כי העבודה על האגו היא הדבר שיעצור את יכולת ההתפתחות שלנו. אי אפשר לעשות תהליכים רוחניים עם אגו, זה לא עובד. זה לא יעבוד. זה כאילו יאפשר לשקרות הרוחניות שלך להיפתח עד הלב. לשקרות הרוחניות, אבל הפיזיות, השקרות הרוחניות הגבוהות יותר לא יכולו להיפתח אם האגו יהיה איתנו. לכן גם העבודה על האגו, הנה כמו כאן, כמו בחשיבה שלנו, לא לעבוד עם שפיטה ולא לעבוד עם כעסים, ולעשות טוב, להיות נאמן לדרך שלך, בלי הספקות ובלי הלקום בבוקר ובלי הפחדים, פשוט להיפתח לתהליך הזה. ואז את דרגיש את העוצמה של זה. לכן זה לא רק ללמוד את המרכבה, זה לתרגל את המרכבה. הסיפור הוא כאן. אתה לומד פרח חיים, תקשו תורת המרכבות, אתה מקבל את הכלים. אבל הסיפור הוא כאן. פה אנחנו עושים את העבודה. זה גם מדהים, כי כאילו הם מלמדים אותנו. יש לנו כאן מורים מדהימים, ההדרכות שלנו. ההדרכות מלוות אתכם. ההדרכות שלכם מתרחבות ומתעצמות ליום המיועד שבו תאפשרו את המסע ואת הדרך. אל תפחדו מהייעוד ואל תקטינו אותו. קבלו את דברנו, אפנימו אותם ויהיו אתם. ברוכים אתם, ברוכים. זה מה שאמרו לנו שבוע שעבר. מי שלא שמע וישן. תודה לליאור. שיצביע מי ששמע ולא ישן, שיצביע. אבל יש לכולה. לכן זה טוב שאנחנו לומדים את זה. לגמרי. שבוע אחרי זה, פתאום אנחנו מבינים שדיברו איתנו הרבה דברים חשובים, ואנחנו פשוט לא היינו פה. אפילו אתה לא, אני שומעת את זה, אבל זה כאילו, אני שומעת, אני לא, אבל זה לא, אני לא מצליחה... לא נספג. כן, אני לא ישנה עדיין, אני שומעת, ואני אומרת, אני אזכור את זה אחרי זה, ואין מצב. אבל אחר כך זה לא, את לא זוכרת כלום. אז תראו איזה יופי שיש לנו זום וזה מוקלט. לגמרי. שאנחנו יכולים אחר כך לכתוב את זה וללמוד את זה. כאילו עכשיו זה כאילו שוקע. ככה זה בא כאנרגיה, ועכשיו אנחנו מאפשרים לזה להיקלט, לשקוע בתוך ההבנה שלנו, בתוך הזיכרון שלנו. הטקסט מעניין. אני לא מצליחה אבל להבין, כאילו, בסוף הם אומרים, ליום המיועד שבו תאפשרו את המסע ואת הדרך. מה זאת אומרת יום מיועד שנאפשר את המסע ואת הדרך? זה לא ברור לי. האם מדובר על שנאפשר את המסע ואת הדרך האישי שלנו או הקולקטיבי? כן, לא ברור. אנחנו לא מאפשרים אותו עכשיו?
למה אני צריכה שזה יגיע יום מיועד שאני אאפשר אותו? אני עכשיו, כן, לכאורה אנחנו עכשיו מאפשרים. אז למה אמרו לי שיגיע יום מיועד שבו אני אאפשר? זה משהו שכאילו לא ברור לי בכלל מה שהם אומרים פה בסוף. אני חושבת שזה קשור ליכולות, שהיכולות שלנו יפתחו, שנאפשר ליכולות שלנו להיפתח, ואז ניצור את השינוי הזה שכל הזמן מדברים. אולי זה זה. אני לא רואה את זה ככה. אני לא מצליחה להבין. כאילו, אנחנו צריכים לאפשר את זה. כאילו, אנחנו, in a way, חוסמים את זה כרגע. ולא לפחד מהייעוד. תראי, אנחנו נוגעים פה בדברים מאוד גבוהים, אבל אנחנו לא ממש מחויבים לזה. לא כל יום עושים מדיטציות מרכבה. אנחנו לא כל היום לומדים את זה. אנחנו כאילו באים פעם בשבוע, הקצב שלנו די איתי, כאילו לעצמנו גם. אם היינו עושים את זה כל יום, כל יום, כל יום בצורה מאוד, נפגשים כל ערב, ולומדים כל ערב, ומקבלים כל ערב מדיטציות, אני לא יודעת לאיפה היינו מגיעים בכלל. אולי נעבור על פעמיים בשבוע, רותי. מה? בואו נעשה פעמיים בשבוע. כן, אה? אבל, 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 אבל... זה גם כאילו לעשות את זה ביומיום שלנו, גם אני לא עושה את זה כל יום. אני פתאום מזכרת, אני עושה, או פתאום אני כאילו מתעוררת תוך כדי ועושה את זה, אבל... כנראה, לא ממש... אנחנו לא ממש סוללים בתוך זה. כן, מצד שני, היה איזה פעם ששאלנו אותם, האם אנחנו מחויבים לעשות כל פעם, את זוכרת, היה מזמן. אז זה היה חזק מדי, אמרו לא לעשות את המרכבה הגדולה כל יום. לא, ואחרי זה גם היה ששאלתי אותם, האם אנחנו חייבים לעשות כל פעם מחדש לזה, אז אמרו לא, גם מספיק שנחשוב בזה ונעשה וזה יופעל, כבר זה הרבה זמן אנחנו אצלנו. כאילו, האם אנחנו צריכים לשבת כל מהפף ופוף וכל זה? לא, הם אמרו לנו, לא משנה, אנחנו עושים את זה, אבל כאילו זה נאמר. וזה כן אתה הרבה פעמים במשך היום, אומרת, טוב, אני אומרת, תפעילי וככה זה, אבל... לא, כאילו, לא ברור לי, בקיצור. אני מבקש להם עברה הפעם. תתקשרי על זה, תשאלי. או שהם אומרים את זה, שהדרכות והעוצמות שלנו מתרחבות, ליום המיועד שבו תאפשרו את המסע ואת הדרך, אולי בקולקטיב. שכל האנושות תאפשר את המסע ואת הדרך. כאילו, כשכאילו יש הכנה עכשיו, לקראת היום שיהיה השינוי, שיתחיל השינוי. לא רק ברמה האישית שלנו, גם ברמה הקולקטיבית. זה בסדר שיתחיל השינוי, אבל אנחנו נאפשר. כאילו, הם שמים אצלנו זה שיכול להיות שאנחנו כרגע לא מאפשרים. לא, שבו תאפשרו. היום אומרת שבו אתם תאפשרו. למה אנחנו עכשיו? אנחנו עכשיו, לצורך העניין, ברציונל אנחנו מאפשרים. או שנה, זה מה שאמרת, האם מדובר עלינו אישית או על הקולקטיב שיאפשר. היום המיועד שבו האנושות תאפשר את התהליך הזה. את המסע ואת שהתחברו לזה. או שניהם. אוקיי. אל תפחדו מהייעוד ואל תקטינו אותו. ייעוד זה משהו כן אישי. תמיד יש את הספקות אחר כך, מה אנחנו? מה אני? אני עכשיו עושה משהו להציל את האנושות, זה נשמע כאילו, אני הקטנה הזאת פה בחדר, וזה באמת ישפיע על כל האנושות, יציל את האנושות כאילו. זה נשמע לנו, אנחנו עפים על עצמנו קצת, לא? לגמרי. כאילו, משהו כאילו, שכאילו, וואו, איך אני... לא, משהו קורה, אנחנו פשוט מאפשרים את זה. מה היה? אנחנו לא צריכים להבין את מה שאנחנו עושים, ואנחנו כן צריכים להמשיך בתהליך ולהאמין בו, למרות שזה נשמע לנו כאילו יותר מדי. כאילו. אהה.
טקסט יפה. היה משהו שכאילו אמרו, שלפעמים מספיק אדם אחד, שהוא יכול לשמור על כל האנושות, כאילו, שזה לא עניין של כמות, שזה עניין של האיכות של הדברים. לא, בגלל מה אנחנו עליהם, על הקבוצה שלנו, זה לא משנה המספר. כן. ומצד שני, אני עד מרגישה שאני צריכה להוציא את זה החוצה, כאילו. אולי זה שלי, וזה בעיה שלי. אולי זה כל זה נאמר לי. אני צריכה לא להיות בספקות או ב... טוב. יש לכם עוד משהו להוסיף על מה שנאמר כאן? מה אתם מרגישים? טקסט מאמן. אחורה. בי היה נראה, בסדר, הם כאילו מדברים איזשהו ידע, שהם יודעים שהם הם כאילו מתנהלים אחרת בעולם. כאילו העולם שלהם זה סדר דרגה, אנחנו צריכים ללמוד את זה. אנחנו צריכים להשתנות כדי שישתנה ואת זה. הם למדים ככה, הם כל כך אנחנו תזום מעצמם בצורה שהיא אני לא יודעת זה אחורה או קדימה. לא בטוחה שזה אחורה. ויש משהו, איזה מרכיב אופי כל כך שונה מהדור שלי, על אחת כמה וכמה מהדור של ההורים שלי, ואתה במצב שלי. אבל מהדור שלך עברו עוד כמה. לא. וואי, איקס, וואי, זד, עכשיו אומרים שזה דור האלפא מתחיל להיוולד. כן. זה ילדים שאני מלמדת. שמאוד מאוד מאוד, הם כאילו לא יכולים איתם לראות שום דבר מעבר למה שקורה שם. אני לא חושבת שזה ככה, זה גילם. אתה לא מישה את זה? יש באמת משהו ריקוד בי כל כך הוכחה. כאילו, אז אם אמא עתיד, אם הגן דולך, אם אין שורות שלה, עובד רגע על מה שאנחנו, אם עוד שאימא שינוי. אני לא מבינה מה... אני קודם אומרת שאת חושבת, אחת הבעיות בחוסר חיבור שלנו, שחסר את התחום הרוחני, בלימוד, בהכשרה של הילדים. זאת אומרת, חסר את הכלים הרוחניים, נורא פיזי, נורא טכני, נורא חומרי, חומריות נורא, נורא חזקה. אני לא יודעת אם זה רק בישראל, או שזה בכל העולם, או ש... אבל מצד שני, את כן רואה, את כן רואה בדורות האלה, לא יודעת לילדים, הנוער או יותר גדולים, שיש כן איזושהי שבירה של המוסכמות, יש כן איזושהי תהליכים שהם... יותר עניין של אחדות, כמו המיטו, כמו פתאום את רואה מהפכות כאלה שנוצרות בכל מיני מקומות, כמו יש יותר מודעות לטבע, לסביבה, ש... אני כילדה בכלל לא התעסקתי בנושא הזה, אז אולי יש בגלל שיש יותר הרס, אני לא יודעת. אבל יש איזשהו משהו שהוא יותר קל, יותר זורם, והסתכלות אחרת על החיים. ונראה לי שכן יש יותר... כל מיני דברים חברתיים שנוצרו, שלא היו פעם. שפתאום כאילו הכוח עובר לאנשים, לטוב ולרע. אוקיי, אני לא אדבר על הפייסבוק והאינסטגרם וכל הדברים האלה, אבל אתה פתאום
משהו משתנה, לאן זה, ככה אני לא יודעת, אנחנו בתוך השינוי. כשאתה בתוך שינוי, אתה לא יודע לאיפה זה הולך. אתה יכול לראות את זה קצת אחורה, אבל אין ספק שמשהו קורה. משהו קורה, ואנחנו מקווים שזה באמת יצא לטוב. שבאמת זה כאילו הולך מאוד להקצנה, שזה יישבר וזה יגיע לאיזון, נראה לי. Mm-hmm.